בחרו מה שאתם אוהבים. עיצוב מוכן עם כיתוב אישי. דמויות מצחיקות עם תמונה אישית. עיצוב חופשי. בואו נבחר תמונה. נתאים אותה לגודל העוגה. נבחר קישוטים. נוסיף מספר אם תרצו, וכיתוב. או שאולי ננסה דמויות מצחיקות עם תמונה אישית. אסטרונאוט, פרפר, או למשל חתולים. עכשיו אפשר להוסיף תמונה. לקשט. ולהוסיף כיתוב. לבחור צבע מתאים לציור. איזה מוצר תרצו להזמין? דף סוכר לקישוט העוגה? או עוגה מוכנה עם דף מעוצב? תרצו לקבל הביתה? או לאסוף לבד? זהו, ההזמנה בדרך אליכם.